צאת השבת. תודה רבה לך, אלי. מלון 5 כוכבים באילת, ב-400 שקלים ללילה, גם בשיא הקיץ, זה מה שאמור לקום בעיר הדרומית בעוד 3 שנים, אבל יש קאץ' קטן, על ביקור בבריכה ואפילו על מגבת, תצטרכו לשלם בנפרד. עכשיו אנחנו אומרים שלום לבני זרח, מנכ"ל הרשת שמתכננת את המלון. שלום וברכה. כשאתה מתכנן מלון לואו-קוסט, מה זה בעצם אומר? אנחנו רגילים למלון יקר וקר ומלון זול, אז מה זה מלון לואו-קוסט? תראי, מלון לואו-קוסט זה מלון שצריך בתכנון הראשוני שלו לתכנן אותו כלואו-קוסט. כלומר, לתכנן אותו לפני הבנייה ולהתאים אותו ללואו-קוסט ולתת שירותים שמתאימים למלון לואו-קוסט. אבל מה זה אומר בפועל? מה זה בעצם אומר? היום כשאני הולכת למלון 5 כוכבים, אני יודעת מה אני מקבלת. כשאני הולכת למלון 3 כוכבים, אני גם יודעת מה אני מקבלת. אז מה כאן יהיה בעצם? מה שיהיה כאן למעשה זה שכל השירותים הנלווים ללינה, חוץ מלינה, כולו יהיה כרוך בתשלום. כלומר, אם אתה עכשיו צריך מגבת לדוגמה, אתה משלם 10 שקלים והמגבת היא שלך, קח אותה הביתה. בריכה, אתה תשלם 30 שקלים. קפה ומאפה, 15 שקלים. חנייה, 25 שקלים. כלומר, החיוב הוא מודולרי, כמו בטיסות לואו-קוסט. מצעים אני מקווה שתיתנו במחיר? נותנים מצעים, נותנים שמפו וסבון. גם שירותי ניקיון לחדר? שירותי ניקיון יומיים, בוודאי, זה בית מלון. הדבר היחידי שהוא שונה, שחדרים הם קטנים, 18 מטר. כמה יעלה לילה במלון כזה? בחורף זה יעלה 200 שקל לזוג, ובקיץ זה יעלה בין 300 ל-500 שקל לזוג, שזה יהיה בשיא העונה. ואתה מבטיח שתעמוד בזה? 500 שקלים ללילה לזוג במלון באילת, שאתה אומר שהוא ברמה של 5 כוכבים? הנראות שלו ברמה של 5 כוכבים, נכון. השירותים שלו הם כפי שציינתי, נכון. אתה יודע מה, אז בוא נגיד 500 שקלים ובוא תעזור לי ביחד, נעשה חישוב גס. אם אני מוסיפה מגבות לחדר ואולי גם קפה ומאפה, כמובן כניסה לבריכה וחנייה, אז נגיד עוד בערך 150-200 שקלים לאדם, בוא נגיד עוד 300-400 שקלים לזוג. אני מסיימת את כל האירוע הזה ב-800-900 שקלים ללילה לזוג. זה עדיין מחיר מאוד יפה לאילת בקיץ. אתה מתחייב שתעמדו בזה גם בשיא העונה? אמת, כן, נעמוד בזה. מתי כל זה יהיה מוכן? תראה, אנחנו אמורים לקבל אישורים סופיים. זאת אומרת, נשאר לנו למעשה רק תשלום של המנהל, שזה לוקח טיפה זמן, שזה יסתיים תוך 2-3, ו3 שנים מהיום זה אמור להיות מוכן. טוב, זה יהיה ללא ספק ניסוי מעניין, נצטרך לבחון את זה עוד בשטח. בני זרח, תודה רבה לך. תודה לך. עכשיו אנחנו עם בדיקה מיוחדת מ-2013 ועד היום, בכמה התייקרו הגלידות והארטיקים ברשתות השיווק, כי לקרן השוותה